השר אמיר אוחנה, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר אור, עטילה, בוקר טוב, מורן. השר לביטחון הפנים, בוא נדבר קצת על מה שקורה בממשלה, בקבינט קורונה. עושה רושם שהשרים בצמרת הליכוד, הם אלה שכרגע מתנחים בינם לבין עצמם ומונים כל מיני החלטות די קרדינליות בנוגע ליציאה מהסגר. אני לא רואה את זה ככה. קודם כל, אין פה עניינים מפלגתיים לדעתי, אלא יש פה ויכוחים באמת לגופו של עניין. אני אגיד לך למה, כי שמענו מכם ומראש הממשלה, שהממשלה לא מקבלת החלטות, כי כחול לבן תוקעת כל הזמן את קבלת החלטות. ועכשיו יש ויכוחים וחילוקי דעות. אז הוויכוחים שמונחים לפתחנו כרגע, ואני מדבר על דיון אתמול שנמשך 7 שעות, ושלשום שנמשך מספר שעות, אני לא זוכר בדיוק כמה שעות, אבל באמת דיוני עומק, בעצם הם על המתח שבין כלכלה לבריאות. במקרה, שני השרים הרלוונטיים הם שרים מהליכוד, שר האוצר ושר הבריאות. זה המתח שאנחנו נעים לעברו. אנחנו זוכרים את היציאה מהגל הראשון שראתה לנגד עיניה את הכלכלה, ובאמת היו הישגים בכלכלה. אלא מה? זה הביא לעלייה מאוד תלולה בתחלואה. לכן אנחנו רוצים שהיציאה פעם תהיה מדורגת יותר, זהירה יותר, איטית יותר, גם אם זה על חשבון הכלכלה, אבל כדי לא להקריב את הבריאות, שהמשמעות היא אחר כך להקריב את הכלכלה, את הביטחון, את יחסי החוץ, את הכל. זה, אם הכלכלה קורסת, זה מה שקורה. אתה יודע, אנחנו מדברים כל הזמן, גם בגל הראשון, גם בגל השני, על ההיגיון שבקבלת ההחלטות, דבר שנגזר ממנו גם אמון הציבור בכם הנבחרים. אולי תסביר לציבור הישראלי, מה ההיגיון בכך שתלמידי הכיתות הנמוכות חוזרים ללמוד במתכונת של חצי שבוע בלבד, אבל בצהרונים וגם בהסעות הם מתערבבים. אז למה לא למנוע מההורים את העוגמת נפש הזאת של חצי שבוע בבית? קודם כל, נקבעו כללים גם לגבי הצהרונים, ערבוב כמה שיותר מינימלי, מתוך הבנה שזה היה או לא לאפשר צהרונים בכלל, מה שהיה גורם להורים שנזקקים לצהרונים הללו לא ללכת לעבודה או לחזור באמצע היום, או לאפשר את זה במגבלות שאפשרו את זה. ושוב, אנחנו בעולם של ניהול סיכונים. זה לא נטול היגיון מה שאמרת עכשיו, יש בזה סיכונים, אבל אנחנו מוכנים לקחת סיכונים מסוימים ולא לקחת סיכונים אחרים, משום ששני הדברים, שתי הטעויות הגדולות ביותר של היציאה מהסגר הראשון, היו החתונות ומערכת החינוך. לכן, גם בתחום של מערכת החינוך, למרות שאנחנו מבינים את הקושי, אנחנו מנסים לאפשר. אבל אתה לא מבין שזה חסר היגיון, שמצד אחד הם כן מתערבבים בצהרונים ועשות, ומצד שני, כשזה נוגע ללימודים, אתה יודע, בשעות הבוקר. לא, אני לא מקבל שזה חסר היגיון. אני מקבל שיש בזה סיכון. אני מקבל שאפשר היה גם להחליט שלא יהיו צהרונים בכלל. אבל בעלות מול תועלת, זו הייתה ההחלטה שהממשלה קיבלה, ולא כלאחר יד. ולא באופן שטחי, אלא באמת לאחר דיונים ארוכים של שעות על גבי שעות. אז בוא נדבר על עוד היבט של היציאה מן הסגר, זה כמובן האכיפה והכניסה שלכם, כלומר של משטרת ישראל, לאותם מקומות שבהם מפרים את הכללים. חתונות במגזר הערבי, נדמה לי שגם במגזרים נוספים, בערים נוספות, גמזו דיבר על זה, פרופסור גמזו דיבר על זה. ישיבות, המשטרה, תפעיל הפעם יד קשה, אתם כממשלה תיתנו הנחיות להיכנס, להטיל סנקציות, כנסות, לסגור מקומות. אני מתפלא על השאלה. אתה מניח שלא הופעלה יד קשה, והשאלה היא האם עכשיו יפעילו יד קשה. כן, אז התשובה אני רוצה להיות ששוטרים יכנסו לחתונה שפועלת בניגוד לחוק. אבל ראית מראות כאלה. אבל אם אתה טוען כזו טענה, זה כאילו שלא ראית מראות כאלה. בוודאי שראית, לפחות המשטרה הוציאה בהודעות דוברות צילומים, ויז'ואל של מראות כאלה. המשטרה פיזרה להערכתי מאות חתונות, חלקן עוד לפני שהתקיימו. כלומר, כשמגיע מידע מודיעיני והמשטרה פועלת מראש, ופונה אל בעל השמחה, אל ההורים וכו', ואומרת להם, חבר'ה, האירוע הזה לא יתקיים, אם הוא יתקיים, אנחנו נבוא ואנחנו נפזר ונרשום גם כנסות, והצליחה למנוע. אתה בעד כנסות גבוהים יותר? כן, בחלק מהדברים. הרבה יותר, מה זה חלק מהדברים? אני אגיד לך במה לא. הלחץ את הכנסות. אני אגיד לך במה לא. לא הייתי קובע כנסות גבוהים יותר לאיש חבישת מסכה, משתי סיבות. סיבה אחת, אני חושב שיש הפנמה טובה בקרב הציבור, ועדיין, כמובן, יש בשוליים אנשים שעדיין הולכים בלי מסכה, אבל יחסית ההפנמה היא טובה. ב', זה באמת הדבר שהכי קשה לאוכלוסייה החלשה. אוקיי, אז בואו נדבר על דברים שכן. אבל דברים כן. מוסדות תורניים ומקומות שאסור להיות בהם. התשובה היא כן. חתונות במגזרים השונים, בכל המגזרים. נעשה לך את זה קל. כל היתר, כן. הייתי מעלה את הכנס, והייתי גם, ואנחנו גם קובעים
מנגנון של כפל קנס על עבירה חוזרת. זאת אומרת, גם להעלות את הקנס וגם בעבירה חוזרת כפל קנס. אגב, זה יהיה משמעותי מאוד. הטענה כלפיך שהמשטרה מיישמת מדיניות שלך עם, אתה יודע, מדיניות של להעלים עין, בעיקר במה שקורה במגזר החרדי, אכיפה שהיא ככה מגומגמת פה ושם. רוצה להתייחס לזה? בוודאי, הכל תלוי מי הטוען, משום שיש באמת הרבה טענות שמגיעות אליי. הטלפון הזה משמש כמוקד מהארצי, אבל הן מגיעות משלל אוכלוסיות. למשל, מהאוכלוסייה החרדית אני מקבל את ההפך ממה שאמרת, שיש אכיפת יתר כלפי החרדים, והפעלת כוח, ולמה פועלים רק נגד החרדים, ושולחים לי שומו שמיים תמונות של דיזנגוף או הילטון, הנה, תראה, אנשים שם בלי מזרות לא עושים כלום. אותו דבר אני מקבל ממפגיני השמאל. מפגיני השמאל קוראים לזה משטרת אוחנה, כן? שאוכפת כלפי המפגינים וכו' וכו'. אותו דבר אני מקבל ממפגיני הימין. למה זה משטרת מנדלבליט? למה אוכפים רק כלפי... בקיצור, כל אחד איכשהו חש שהמשטרה אוכפת נגדו ולא אוכפת נגד האחר. בחלק מהמקרים, לצערי, זה נותן להם איזו תחושת לגיטימציה לאפר, כי אם לאו מותר, אז גם לי מותר. האמת היא שאני פועל כדי שהמשטרה תאכוף באופן שוויוני ונחוש כלפי כל האוכלוסיות. הנגיף לא יודע להבדיל בין אוכלוסייה לאוכלוסייה, וכך גם המשטרה צריכה. מורן, זה כמעט נשמע דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. כן. אפרופו השר אוחנה, אתה פתאום יושב בעמדה הזו, בצומת הכל כך מרכזית הזו, שבה כולם באים אליך בטענות, ובכל זאת יש כל מיני סיטואציות מוזרות. אלימות נגד מפגינים, היו תלונות שאפילו בפתח תקווה, המשטרה עצרה שכנים של מנדלבליט על כל מיני הערות כאלה ואחרות, וכניסה למקומות בצורה די אלימה, וראינו את זה בצילומים. האם אתה חושב שהמשטרה לא קצת חוצה, אתה לא חושב שהיא חוצה טיפה את הקווים האדומים? נגעת בשני דברים. בשלושה אפילו. אפילו בשלושה. אני אומר כך, קודם כל, בכל הנוגע לחופש הביטוי, מימין ומשמאל, וראיתי מקרים מימין וראיתי מקרים משמאל, שהמשטרה לוקחת אנשים על אמירות שבפירוש אינן הסתה לאלימות או איומים, שבמקרים האלה המשטרה צריכה להתערב על פי חוק, אני לא שבע רצון מהדבר הזה. אני גם אפנה לקבל תשובות מהמשטרה, שוב, מימין ומשמאל. זה לא משנה בכלל. זה מטריד אותך? זה מטריד אותי. אני אומר, זה מטריד אותי. זה דבר שלא צריך לקרות. המשטרה היא לא משטרת מחשבות, ולכן הציפייה שלי היא שהיא לא תתערב במקרים כאלה. במקרים של אלימות, בוודאי שכן. והיא מתערבת, והיא מטפלת, והיא פועלת, כדי לתפוס את האשמים במקרים המתאימים. טוב, אפרופו המשטרה, למה אתה מחכה? למה אתה לא ממנה מפכ"ל? כי יש הסכם, ואני עומד בהסכמים, יש הסכם כחול לבן, שלפיו הצדדים מיד לאחר הקמת הממשלה יקימו צוות פריטטי, שידון באופן המינויים הבכירים, כולל מפכ"ל בממשלה, והם ממענים לעמוד בחלקם בהסכם. אבל לא הבאת מועמד, יש לך מועמד שעליו אתה ממליץ? אני אומר לך עוד פעם, לאחר שיקום הצוות שהוסכם עליו וחתמנו עליו, שאמור לדון באופן מינוי הבכירים, אני מבטיח לך שאני הראשון שרוצה להתקדם עם התהליך. אבל השאלה, האם לא תעשה מעשה ישראל כץ, שכבר מכין תקציב, עם או בלי הסכמה, ופשוט הביא את המינוי של המפכ"ל, כמו שהם הביאים מינוי של פרקליט מדינה. אז זה לא מעשה ישראל כץ, זה מעשה אבי ניסנקורן. משום שכמו שאמרת, הוא מקדם כבר תהליך, בניגוד להסכמים. אני קורא לזה מעשה נוכלות. מה זה? חתמת על הסכם, תעמוד בהסכם. אתה יודע, אחר כך יכול להיות שהצוות הזה שיקום, יגיע למסקנה שאין לשנות את השיטה הקיימת. בסדר, אפשר לדון. לא, אבל השאלה אם ההסכם הזה הוא גובר על הצורך למנות מפכ"ל, שתוקע כרגע, אי המינוי תוקע. שאלה טובה. ויש פקק עצום בתי ניצבים, וניצבים עצמם מחכים וממתינים כבר כמה, שנתיים עוד מעט. אני לא חושב שהעניין של הקידום הוא העניין. לא, בכלל, כל הסדר במשטרה נדפק. העניין הוא שאחרי זו שאלה טובה. המשטרה כבר כמעט שנתיים בלי מפכ"ל. אנשים אוהבים להניח את זה לפתחי, אבל אני בסך הכל 5 חודשים בתפקידי, אז זה מה שמונח לפתחי, ואני אכן רוצה להתקדם בתהליך הזה, אני רוצה להתקדם בו כחוק, אני רוצה להתקדם בו על פי ההסכמים. לצערי, כחול לבן מונעים זאת מאיתנו, ואני באמת אצטרך לחשוב מה אנחנו עושים עם זה. מתי יהיה מפכ"ל? אני אצטרך לחשוב מה אנחנו עושים עם זה. אני מקווה שבזמן הקרוב, אני רציתי כבר למנות. אתה כבר מדבר עם מועמדים אגב? בוודאי. שוחחתי עם כל הניצבים במשטרת ישראל. נפגשתי איתם, עם חלקם יותר מפעם אחת, ועם חלק מהניצבים בדימוס, כי התפיסה שלי היא ששיטור זה מקצוע,
אדם שימונה לתפקיד הזה צריך להכיר את עבודת המשטרה מבפנים, ולכן... ולהיות גם מתוך המשטרה? אז לכן בכוונתי, כך אמרתי בעבר, למנות ניצב, זה יכול להיות ניצב מכהן, זה יכול להיות ניצב בדימוס, אבל ניצב שמכיר היטב את עבודת המשטרה. כך גם נהגתי, אגב, כשהייתי שר משפטים, ומניתי ממלא מקום לפרקליט המדינה, רציתי מישהו שמכיר את המערכת, שהיה בפנים. בהתחלה רציתי את אורלי בן-ארי, לצערי הרב זה תורפד, על ידי היועץ המשפטי לממשלה ועל ידי בג"ץ, אבל לאחר מכן נהייתי דן לדד, שניהם בכירים וותיקים בפרקליטות. אגב, אם הולכים לבחירות, הדבר הזה יתעכב עוד ועוד? אני מאוד מקווה שלא. אני לא רוצה להגיע לעוד שנה. שאלה אם יש לך קו אדום, אם אתה אומר, חבריי בכחול לבן, אם אתם לא מתיישרים עד המועד הזה, אני מקדם מפכ"ל. אני לא רוצה לומר כאן עכשיו קווים אדומים ואולטימטומים, אני חושב שהם צריכים לקיים את חלקם בהסכם, להקים את הצוות, וכן להתקדם עם מינויים בכירים בכלל במדינה, ובין היתר גם. אתה יכול להבטיח אגב שהמינוי הוא לא יהיה פוליטי? אני יכול להבטיח שהמינוי לא יהיה פוליטי. הרבה מאוד אנשים חוששים שאתה, בגלל הקיבה שלך לראש אבל המשרה, תראה, הרי... הביקורת הרי... שיש לך נגד המערכת, תביא בן אדם שיהיה כפוף לכם. תראה, מי שחושב שאני אחפש יסמן, לא מכיר אותי. אני יכול להדגים לך את זה בשורה של מינויים שאני ביצעתי, אבל הנה, הדגמתי לך הרגע, כשאני מיניתי ממלא מקום לפרקליט המדינה. אז האם... יש ויכוח, אתה יודע את זה. לא, אין ויכוח... על דן אלדר ועל אין... עמדותיו וכיצד הוא נהג... קודם כל זה דן אלדד, לא אלדר. אלדד, סליחה. דבר שני, אין ויכוח שמדובר בשני מינויים, כן? כי אחת נפסלה כאמור של אנשים שהם 30 שנה בפרקליטות, ותיקים, בכירים, מתוך המערכת, מכירים את המערכת. לזה אי אפשר לקרוא מינוי פוליטי. מינוי פוליטי זה כשאתה מביא מישהו מבחוץ, שיש לו מקורבות, מעורבות פוליטית. אני לא רוצה לנסות לנחש מה הצביעו האנשים שמיניתי עד כה, אבל אם אני יכול להעריך, לא הצביעו ליכוד. אוקיי. איך אני בשבילך? לא יודע. אתה יודע, זה לא חייב להיות פוליטי ברמה של פעילות במרכז הליכוד, זה יכול להיות פוליטי ברמת ה... ניסיון לרצות את השר. בדיוק. התמנגלות עם השר, נקרא. חברים, אם אתם חושבים שהרבה שרים אוהבים למנות מישהו שיתנגח איתם כל היום ויתרפד להם כל יוזמה, אתם טועים. בוודאי, שר רוצה מישהו שהוא יכול לעבוד איתו, לטובת אזרחי ישראל, לטובת מדינת ישראל, וגם אני, כמובן, ברוח הזאת. זה לא מינוי פוליטי. השר אוחנה, אני רוצה לשאול אותך בעניין מנדלבליט והמקרה שקרה עם השכנים שלו. הוא אומר, לא התערבתי, לא ביקשתי שיחקרו את השכנים שלי שסוננו משהו. השאלה אם אתה מכיר את המקרה הזה, והאם המשטרה התערבה... אז כפי שאמרתי לך קודם, אני מאוד לא שבע רצון מההתנהלות, גם במקרה הזה שתיארת, גם במקרים אחרים, לאורך החודשים האחרונים, ואני אבקש הסברים מהמשטרה, עדיין אין לי אותם, אבל צריך לזכור משהו. המשטרה לא מגיעה בלי שמישהו מתלונן. הוא אומר, לא התלוננתי. אז המשטרה לא הגיעה, אני מבטיח לך דבר אחד, לפני שבדקתי, לא בדקתי עדיין, המשטרה לא הגיעה בלי שמישהו התלונן. מי התלונן? באיזה אופן התלונן? מה אמר בתלונתו? זה אני צריך לבדוק. אבל אני מבטיח לך שהמשטרה לא הגיעה לשם סתם כך. אוקיי, השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך. תודה לכם, יום טוב.